אני מודה ומתוודה, תחילה, מכיוון שאני גם הייתי מושפע מהתנועה הסוציאליסטית, תנועת העבודה, לא הייתה לי סימפתיה יוצאת מן הכלל לשמו של בגין בייג ולאיש בגין. אבל אחר כך, כמובן, הזמנתי, כשהזמנתי אותו להרכיב ממשלה, אז באמת התרשמתי במידה בלתי רגילה מהאיש, מרוחב הדעת, מהתבונה. כך שלאט-לאט התחלתי לשנות את דעתי על האיש ועל הקו שהוא מייצג. אני גם לא אשכח שהוא היה בא אליי, כשהייתי נשיא, הוא היה ראש כול לוחץ את הידיים שלו, ‫היו שם איזה שלוש מזכירות. לכל מזכירה היה לוחץ את היד, ונדמה לי שהיה נוש... מנשק לה את היד. ואני כאחד שגדל כמעט כמו צבר, אז חשבתי, זה משהו. ‫אבל הוא גם היה עוד מצחצח ‫נעל בנעל כדי שיבוא אליי ‫עם נעליים מצוחצחות כאלה, ‫והוא בא לנשיא מדינת ישראל. ‫אז, אז זה היה משהו יוצא מן הכלל. ‫הוא ידע שאני לא כל כך ‫בתוך העניינים ‫שידברו עליהם בקמפ דיוויד, ‫אבל מה שהוא אומר, ‫אני אספר לנשיא ‫כל מה שאני אציג בקמפ דיוויד. ‫אז הוא בא לא לבדו. ‫הוא בא עם קציני המטה של הצבא, ‫עם מפות, עם תוכניות. ‫ישב איתי שעה-שעתיים עם הקצינים והסביר לי כל מה שהוא רוצה לומר ולעשות. ‫אז אני באמת אה, התרשמתי עמוקות עמוקות. ‫ואחר כך, כבר כשזה היה שנה ‫אחרי שגמרתי את הנשיאות שלי, ‫כשהוא קיבל את פרס נובל, ‫והוא קיבל את זה באוסלו, הוא רצה שאני אבוא לאוסלו כדי שאני אהיה נוכח כשהוא מקבל את פרסנו. אני כמובן באתי. ואז הקשבתי לנאום של סאדאת, אבל סאדאת לא היה, הוא העביר את הנאום לאחד הקצינים שלו. זה היה נאום יבש, מה שהוא רוצה, בלי חוכמות. והיה שם נאום של בגין, שבאמת היה אפשר להקשיב לו עם דמעות בעיניים. נציג של העם היהודי שזוכר את ההיסטוריה, שיודע מה זה שלום, שיודע מה פירושו של אדם שמייצג עם שעבר את השואה. אז חשתי שהוא הרגיש מה זה שליחות של העם היהודי ומה הזכות הבלתי רגילה להיות ראש ממשלה שיודע להחליט ובנס... יחד עם זה להילחם וגם לדרוש ולעשות כמיטב יכולתו להשיג שלום. הוא זכה להיוולד, להתחנך ולייצג את העם היהודי כמנהיג גדול, מנהיג שלא רק בגישה הפילוסופית שלו, אלא מנהיג שבמעשיו מצדיק את כל החלומות שלנו, כיצד מנהיג צריך לנהוג. אני חושב שבן גוריון היה גם כן מאותו חומר ואותו הכרתי טוב. אני חושב שסאדאת היה בנוי מאותו החומר. אני חושב שצ'אצ'ל היה בנוי מאותו החומר. לכן זו זכות בלתי רגילה לחיות חיים כאלה. וזה טוב לזכור את האיש, כאיש שגם כשאתה לא מזדהה איתו במאה אחוז, הוא מייצג בשבילך את האנשים הטובים ביותר שהעם היהודי זכה להם.